When the night has come and the land is... במנשה ויפה תקראו את מה שכתבתי לכם. אמנם לא למדתי חשבון, אבל עשיתי את זה מהראש, לא מ-AI. שיהיה לכם הרבה מזל טוב. 180,000 ברכות שיהיה לכם. מזל טוב! יפה ומנשה היקרים, ממשפחת סלמון אל סנקרי באופקים, אנחנו מאחלים לכם חיים טובים, מלאי משמעות ומשמעותיות, בריאות, הצלחה, ואיזה כיף שאתם בחיים שלנו, ולעוד הרבה שמחות משפחתיות. כל טוב לכם ומזל טוב. ליפה ומנשה מזל טוב להגיעכם לגיל 70 ו-73. אנחנו מאחלים לכם הרבה בריאות, אושר, תמשיכו להיות מאושרים כמו שאתם עד היום, ותתחילו ליהנות מהחיים ולטייל בעולם, תתחילו ליהנות מהכיף. יפה, אל תפסיקי לבשל, והרבה בריאות ונחת. אתם מוכנים ילדים? 3, 4 ו... מזל טוב! מה רצית להגיד? למי? מה אתה מאחל להם? ומה היית רוצה שיהיה להם? מתנות, חברים? מתנות. איזה מתנה במיוחד? לשניהם. לשניהם? כן. מה תביא להם ליום הולדת? עוגה. יפה, ומה עוד? אני אוהבים. ענבים, אוקיי. וחיבוק? אבטיח. וואו, כמה דברים שווים. אתה רוצה להגיד להם שאתה אוהב אותם? כן. אז תגיד. אני אוהב אתכם. כל הכבוד ג'בולו. מזל טוב ליפה ולמנשה. ליפה ומנשה, חברינו היקרים, מזל טוב לרגל מסיבת יום ההולדת שלכם. רצינו לאחל לכם הרבה בריאות, אושר, שמחת חיים, נחת מהילדים והנכדים המקסימים שלכם. תמשיכו ליהנות ולבלות עם משפחותיכם, והמשיכו לחיות את החיים הטובים והמאושרים שלכם. מאחלים חברכם יפה ושלמה נבעה שאוהבים ומוקירים אתכם. מנשה היקרים והאהובים, מאחלים לכם מכל הלב בריאות איתנה ואנרגיה טובה. נחת ואושר מהמשפחה, מהילדים והנכדים. חוויות חדשות, חיוכים, טיולים ומפגשים שמחים. רגעי שלווה משותפים, מוקפים באהבה וחיבוק חם של הקהילה והמשפחה. מזל טוב ענקי ושפע של ברכות אוהבים אתכם ציפורה ויחיאל דוד. יפה ומנשה היקרים, מזל טוב ענקי ליום ההולדת 70 ליפה וליום ההולדת 73 למנשה. זה שמחה ופלא לחגוג ביחד יום הולדת וציון דרך מרגש כשמגיעים לגילאים האלה, ואני מדבר איתכם בתור חבר'ה ותיקים שכבר בגילאים האלה מאחוריהם. טוב, ליפה, כן? אוקיי. אנו מברכים אתכם בשנים רבות של בריאות איתנה, כוח, שמחת חיים ונחת מכל הילדים והנכדים. מי ייתן ותמשיכו לטייל, לאהוב, ליהנות מכל רגע יחד, ולמלא את הבית שלכם באור ובחום עוד שנים רבות וטובות, עד 120 כבן 20. כל הכבוד לכם, בריאות ואושר. יפצ'וקה האהובה והיקרה שלי, זכיתי בך, בחברה טובה ואישה מדהימה, עם לב ענקי ונשמה גדולה, אוהבת, חמה וגם חכמה. שולחת לך המון מזל טוב וחיבוק גדול עם פתיחת חגיגות ה-70. מברכת אותך ואת כל משפחתך המקסימה, בבריאות איתנה ובכל טוב, שתמשיכו להיות זוג נפלא ואהוב, שמביא אור ושמחה לכל הסובבים אותם, וכמובן המון נחת ואין סוף של שמחה. אוהבת מלא ומתגעגעת.
יום הולדת שמח למנשה ויפה. הרבה בריאות, כושר וכושר, עד 120, מצופי ואברהם. יפה ומנשה יקרים, אנחנו שמחים מאוד שאתם בחיים שלנו, שאתם חלק מאיתנו, כי אתם אנשים נהדרים, מלאי טוב, עוזרים ותמיד אוזן קשבת לכל אחד. מאחלים לכם בריאות ואריכות ימים, הרבה נחת ושמחה בחיים שלכם, ילדיכם ונכדיכם היקרים. אוהבים אתכם מאוד, עד 120 בבריאות טובה, אמן. אמן. יפה ומנשה יקרים, מזל טוב, יום הולדת שמח. ממש כיף לי לברך אתכם, אתם כל כך אהובים. מאחל לכם שנים ארוכות יחד ובריאות, ויחד אני חושב שאתם מעצמה. אז יאללה, ניפגש בקרוב, ביי. מזל טוב מהעיר הכי קרובה ליפו. אני בסטודיו, מאחלת לכם הרבה בריאות, ימים טובים, הרבה נחת מהנכדים, אחלה, שיהיה לכם רק מזל טוב, ביי. מזל טוב, אוהבים אתכם, סבא וסבתא מספר 1. מזל טוב. מנשה היקרים, מזל טוב ליום ההולדת. יש חברויות שמתחילות במקרה, יש חברויות שמתחילות במעשה טוב. החברות שלנו התחילה בזכות הלב הענק שלך, שהתנדבה להכין סמבוסק לפלוגת המילואים של הבן שלנו. המילואימניקים עפו עלינו, אבל אנחנו זכינו לחברים לחיים. יפה, הסמבוסק שלך כבר הפך לשם דבר. ומנשה עם יפה, המלכה במטבח, מלך הגינה. כל צמח אצלך פורח, והאהבה שלך לגינון ניכרת בכל פינה. מאחלים לכם שתמשיכו להיות זוג מדהים, נדיב, אוהב וצוחק, וכמובן שלא יחסר לכם אף פעם גישגישה, והרבה ממנו, ושטיבול קטן של בוטנאג' תמיד יוסיף חיוך, כי רק אנחנו יודעים בדיוק על מה אנחנו מדברים. ביי, לשנים טובות. לא סוגר, עכשיו היא ממשיכה. אני מאחלת לכם שתמשיכו לצעוד יחד יד ביד וליהנות מהרגעים הקטנים והגדולים. זהו. מזל טוב סבא וסבתא, שיהיה לכם חיים ממושכים.